הרב סמט, בדרך כלל אומרים, פשוט הקהל הנכבד, כאן צריך להגיד ברשות הגאונים הנכבדים, אין קהל. ישבתי כאן ושמעתי, וכמה ששמעתי, עדיין לא ידעתי איזה בקיאות, איזה מביל על הרעיון. אמרו לי לשאול כמה שאלות, 2-3 שאלות, אז אני אשאל 2-3 שאלות. אני לא אשאל מה שכתוב, כי ראיתי שבקיאים בכל מה שכתוב. פינה וזווית לשביק. אבל אני אשאל איזה שתי שאלות, מה שלא כתוב. מה שלא כתוב. היודעים תמיד שבין השמשות ספך יום, ספך לילה. איפה מצאנו שכתוב בין השמשות והכוונה היא יום גמור? מורה בייצש, אחד רץ בין השמושס עם כלי לטבול, ובין השמושס הכוונה עוד... איזה דף? מתגיטינו... כתובות סמך בין. מה שכותב כל מקום שכתוב בשם שזה בין, זה יום שישי עצמו. בגמרא, שבת משהו, אה? בשבת. למד ג' עמוד ב'. קוף למד ג', נכון, מה כתוב שמה? שבת קוף למד ג'. גבי מציא שמר ומן השמושה. זמנו בעול. מועל שהתחיל עמוד ולא יכל לגמור. חזק וברוך, שגומת מאומן שמה שלא יכל לגמור, נכון? גמי המתיצה. נכון, יש גם כן בשבת. איפה עוד מעט עמוד בשבת? למד ג'. למד ג'. מה כתוב שמה? להדסים. תראה מנה, תראה מדנה דעשה, שמה שויה רהיד בבין השמשות, נכון? בבא קמא למד בית. יפה, מה כתוב שם בבא קמא? רחס בין השמשות, כתוב. כתוב מסביב. ומי אמר שהכוונה היא, מי אמר שהכוונה שם בבא קמא הכוונה היא לגבי... שמה זה קבול על שבת. ירום מתכונן לשבת. כן, שאסור להשות מידה חסרה, כשאפילו במקומות שיש ממונים על זה, אולי יהיה בין השמשות ולא יהיה ממונים, הוא ימדוד בזה. יפה, עוד משהו? עוד שתי מקורות בבמציאה? מבית, מבית. ללבות, מבית, צריך להבדלה. מה יש שם בבית שם? שיהיה להפקיד את הכסף. מבית, שופי אולי ישמיר על הבקר, גם בשבת. סוף פרק הדינשן. אם נדגל יקרה בין השמושת ויקרה בטל. בנידה, פרק תינוי כסף. עוד משהו אחר. בנידה, גיטינון בית, גיטינון בית. שמעו, חוכמה היא לדעת לא רק מה שכתוב, גם מה שלא כתוב, וגם בזה אתם מכירים. עוד דבר אחד. בסוף הדיני שם אנחנו יודעים, לא, לא, מקורות סדר שפרתם, ברוך השם. אנחנו יודעים תמיד שאדם שאוכל איסור, שאני הבדל, אכילת איסור של אוכל זה דווקא בכזית. אבל אם זה בריאה, אפילו פחות מכזית. מה זה בריאה? בריאה שלמה כמו שהיא. איפה מצינו מושג בריאה שבכלל לא הכוונה היא על דבר שנברא בידי שמיים. סיור, סיור. חזק וברור, סיור, נכון. וזה מדובר בכלל שמה שהאדם, קרני חגבים על איבד רבי יהודה, קרני חגבים על איבד רבי יהודה, והגמרא קוראת לזה בריאה. ובאמת, מה הפשט? יש איך לקרוא לדבר שעשוי בידי האדם בכלל בשם בריאה? צריך לומר שהכוונה היא, כלומר שזה משהו בפני עצמו. משהו בפני עצמו, אבל לא הכוונה היא שזה באמת. חזק וברור, זה יפה מאוד. כל הכבוד, יישר כוח עצום. שהכוח עצום, זה נקרא לדעת גם מה שלא כתוב. מדהים, מדהים, מדהים. זה גם המשמעות של עקבי וכל הדברים האלה. זה בפני השמיים, היום, כמו זה מילולי. על איזה דברים הגמרא אמרה על זה שזה בריאה, בריאה בפני עצמה, בריאה בפני עצמה, או בריאה, איפה הגמרא, איפה הגמרא? סיור, תחילת הסיור. אדרגינו, תחילת הסיור. בילגס. חולין דווקו. עקבי. תחילת הסיור. תחילת הסיור. איפה הגמרא אומרת על דם שהוא נקרא בריאה? מפלס חתיכו, בתחילת המפלס. חזק, חזק, חזק וברוך. הגמרא אומרת שם, אם נמחו טמאים, את הגמרא ואם לא נמחו, אז אמר הבא, אז זה בריאה. ושם השב הכנס, זה משהו בפני עצמו, זה לא... אפשר להגיד שזה יפה מאוד, חזק וברוך. אישר להאמין הרב שזה... כל השס, מה שכתוב, מה שלא כתוב. פעם שאלו את ראש ישיבה על איזה מאמר מסוים, אז הוא אמר, לא מופיע בכל השס. אמרו לו הרב, זה שס מפורש. אמרו לו הרב, אבל הגרא אמר, אמר הגרא לא אמר. אז לדעת את כל הגרא ודעת את כל השס, להגיד, זה לא כתוב, זה יותר חזק מאשר לדעת שזה כתוב.
יודעים תמיד היום שכולם אומרים פרנסה, פרנסה, הכוונה היא תמיד, מה זה פרנסה? צריך ללכת לאסוף כסף. כל צורכי סיפוק האדם אומרים פרנסה. איפה מצאנו פרנסה שהכוונה היא זהב, תכשיטים? לפרנסה שמין באב, לפרנסה שמין באב. אבא חייב לפרנסה. שמין לפרנסה. אולי שם הכוונה היא אוכל ממש. נדוניה. פרנסה שמין באב, פרנסה שמין באב. איפה מצאנו? שאדם צריך חיטים בשביל לזרוע בשדה, זה נקרא לפרנס את השדה. פרק איש זהו נשך. יפה, מה יש בזה הוא נשך? מפריד על השדה. מפריד על שדה, מפריד על שדה. חזק וברוך, יפה מאוד. חזק וברוך, יפה מאוד. שאדם לוקח חיטים, אומר לו, תן לי. זה ואת פרנסם, 200 סוס, והפרנסנה, מה זה הפרנסנה? פרנסנה, הכוונה היא בסך הכל שהוא ייתן את החיטים בשביל לזרוע אותם, וזה נקרא לפרנס את הקרקע. יש דבר שלא כתוב בשס, אז זה כתוב מסכתות הקטנות. זה לא צריכים לדעת, אבל אולי בכל זאת מי שידע, ואם לא ידע זה נחמד לדעת. מי שיודע איפה כתוב לפרש סוגיה, לפרש גמרא, לפרש דבר, זה נקרא פרנסה. צא ופרנס לי. זה לא כתוב בשס. אז זה לא למדו מעולם, אבל סתם זה בשביל העידוד, לדעת. בואו בעצרי, פרנת אהרון לאורכו, פרנת... מה, מה? שאהרון, הגמרא מחשבנת המידות של הספר, של הלוחות, אומרת הגמרא פרנס... חזק, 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 יפה מאוד, פרנס יפה, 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 נכון, מקור נפלא, נכון? חזק באמץ, לא חשבתי על זה, נכון? אני רוצה לומר, שואל עוד שאלה, אבל בסגנון אחר לגמרי. אני רואה שישר בכל כיוון שהולכים פה, שתים בכל ים התלמוד. אני רוצה לשאול שאלה בכיוון אחר לגמרי. מעשה שהיה, לפני מספר שבועות, היו איזה זוג עם ילדים שיצאו לבית מלון. יצאו לבית מלון, ושם בבית המלון הביאו את הילדים שלהם. יש כל מיני הופעות, יש כל מיני בריכה, יש דברים. מדי פעם רצו ללכת קצת לנוח לבד ולשאיר את הילדים. הם מצאו שם משפחה אחרת, שגם הגיעו לשם, והייתה שם נערה. ראו אותה שהיא נמשכת לילדים שלהם ומשחקת איתם. אמרו לה, את מוכנה לשמור על הילדים שלנו? נשלם לך כסף על כל שעה, 50 שקל. את הנערה אומרת, מה אכפת לי? אני נמצא פה בבית מלון, 50 שקל לשעה, נחמד. כמה אתם רוצים? כשנקרא לך, כל פעם כשנקרא לך, בסדר, תקבלי 50 שקל לשעה. וככה היה. יום שבת, ההורים רצו לנוח. שאלו אותה, את מוכנה לשמור עליהם? אמרה, בסדר. הלכה ושמרה עליהם, הביאו לה את העגלה, לקחה את העגלה, שמה שמה את העגלה למטה. היה שמה טרמפולינות. שמה את העגלה, הילדים עלו הטרמפולינות, והיא שומרת על הילדים. היא גומרת, היא רוצה לקחת את הילדים, לשים אותם בעגלה, העגלה נעלמה. העגלה נעלמה, אין עגלה. היא לא שומרת, שכר שבס. שכר שבס. יפה מאוד, יפה מאוד. חזק וברור. בפשיעה, בפשיעה חייבים גם בחינה. זה לא נקרא פשיעה. בדי לאינשא, היה לבדי לאינשא. בדיוק, בדי לאינשא. לשים עגלות ליד מקום של טרמפולינה ובית מלון, זה נקרא כדי לאינשא, בדין שומר חינה מפתורה. זה לא נקרא פשיעה. אבל מדין שומר שכר היא חייבת בגניבה ועבדה לכאורה. אבל זה נכון, שכר שבת, אז באמת תפתור, איפה הוא היה דין ששכר שבת? בדורים, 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 אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרונה, אני שואל מכל הכיוונים שיש, לא שאלות שגרתיות בכוונה, כי שאלות שגרתיות ראיתי שהרב שלפניי שאל, מדהים. אני שאל עוד שאלה אחת לא שגרתית, פנה אליי רבי יהודי אחד, ואמר לי, שהיום הרפואה התקדמה הרבה ויודעים הרבה וחזל יש הרבה דברים שלא ידעו כי הרפואה הייתה חלשה בימיהם. אמרתי לו, ידעו הרבה דברים, אבל נכון, הרפואה התקדמה, אף על פי כן תדע לך שהרופאים ידעו הרבה מאוד דברים שגם היום יודעים, רק היום משתמשים בשיטות שונות.
אבל אנחנו ראינו שחוכמת הניתוח ידעו בזמן הגמרא. איפה מוכרח שהרבותינו ידעו מכל העניינים של זיהומים? זיהום. אמר שמואל, אפילו הרוגי מלכות, אם לא רוח, היו יכולים לחבר אותם חזרה לעברי, כלומר, מה זה היה? חזק, חזק. אמרתי לו, אפילו קולונוסקופיה, גם את זה רבותינו ידעו. נדורים. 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 ביצה שבלו. מי שיכול להגיד מה הסוגיה, מה כתוב שם? מנדורים, בקור. עבד, עבד שיכול להכין את זה. לא יכול להכין את זה. מי היה בודק את עצמו עם בית שצריך מטר? ועד את תורים את האלף פעמים. תגידו לי. בסוגיה של הנדר מן המבושן. נכון. אבל שאלה, לכאורה שם ראינו מעשה של שמואל, מה קרה עם שמואל כשהוא שר בלילה? תעלה, עושה שערות ראשה, אז מה החוכמה כבר? הרן כותב שהוא לא היה בקיא בצד תורמית, אז הוא היה עושה משהו אחר. נכון, חזק, הוא כאילו לקח כלח של קרוש, שהוא לא היה בקיא, אבל בתורמית זה היה הולך חלק, כי זה נכנס ויוצא כמו שהוא, ואז זה הייתה החוכמה, לכן עבדת שווה אלפה זוזה. פילי פלאות ממש, לדעת להיות בקיאים בכל השס, את מה שכתוב ומה שלא כתוב, ולהיות מונחים, לדעת איך לשפוט מיותים, זה ההוראה הלכה למעשה. ורוב תבואות בכוח שור, מי קרא את זה על עצמו? יוסף. איפה? סנדן. מקורות בשבח בקיאות, מי יכול להגיד מקור? ברוך מספר החזרות, זה קשור למה אהבתי תורתך, שאדם אוהב תורה, רוצה לדעת, צמא לדבר תורה, צמא לכל מילה ומילה, כמה הזכות הזאת היא אדירה. ושתדעו לכם דבר אחד קטן, שבזה אני רוצה לסיים, שאתם מגינים לא רק על עצמכם, על משפחה שלכם, אלא גם על אבותיכם ואבות אבותיכם, וגם על ביניכם עד סוף כל הדורות. אחים יקרים, זה כל כך רעיון אמיתי, שאדם ידע שהוא עוסק בתורה, הוא זוכה לעצמו, לאבותיו ולדורי דורות אחריו, עד סוף כל הדורות כולם, הוא זוכה להם בדבר הזה. יש הרבה פעמים שיש לנו ניסיונות קשים, פרנסה בבית, דברים בבית, דברים לא פשוטים. ואדם יושב ועוסק בתורה, ואת העסק בתורה עושה את זה במידות טובות, אשרי אביו, אשרי רבו, יש... בתרגום יונתן בן עוזיאל על שיר השירים, אומר דבר מפליא פלא פלאות, אומר בתרגום יונתן שמה, שבשעה שעמדו במיסיון חניה מישאל ועזריה, באותה שעה הגיע הזמן לגאול את עם ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אני אעמיד בניסיון אותם, אם הם יעמדו בניסיון, אני גואל את ישראל כולם, ואם לא יעמדו בניסיון, הרי שאני לא גואל את כלל ישראל. זאת אומרת שאדם לפעמים נמצא בניסיון והוא לא יודע שכל המשפחה שלו ואולי כל הקהילה שלו ואולי כלל ישראל נמצאים על סמך הניסיון שלך של עכשיו. אם היו אומרים לחניה מישאל ועזריה, דעו לכם אתם, כל גאולת ישראל תלויה בניסיון שלכם, ודאי שהיו עומדים. אבל לא יודעים, יש מבחן, שעת מבחן, מבחן לא מגלים תשובות. אבל בניסיון שהם עמדו בו הצליחו והצילו את עם ישראל כולו. אשריכם שאתם עומדים בניסיון הכי גדול, כי המצווה הכי גדולה, יש בה את הניסיון הכי גדול, לשבת, לשקוט ולהתמיד רגע רגע, לקחתי שמחה ותענוג ואושר לראות את הדבר הנפלא הזה. אני מקנה ברב אייזן, רב סמט, דברים מדהימים, לראות איזה דור של גדולי תורה, של גדולי תורה שמקימים כאן, שבחור יזכר אתכם שתעלו עוד מעלה מעלה בתורה, ויראת השם, תזכו לשתי שולחנות בעולם הזה ובעולם הבא, אמן ואמן.